כמו שאתם רואים, אנחנו בית שנמצא בתאבים, וההקטר גדול, עמוס. ההקטר גדול, אני מאוד מבקשת מכם, א', לסגור את הדברים הילדים, ב', בבקשה להקפיד על שקט כשאנחנו מעבירים את ההרצאות. בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. כנס שלישי זה כבר ממש מסורת. עם הרשמת פעם שלישית גלידה. אני גאה ושמחה לארח בבית פניצי ובית סיפורה של העיר את הכנס השנתי שכולו מכבל למתגן. מכבל למקומות, לסמטאות, לכיכרות, לשכונות העיר. מכבל לאירועים המשמעותיים שהתרחשו בה, בוודאי בשנת ה-70 לישראל. מכבל לסיפורים ולזיכרונות הקולקטיביים והאישיים. מכבל האנשים שפעלו בה, יצרו, חלמו וגם לחמו. וגם מכבל האנשים שניהלו אותם, מתוך תחושת שליחות אמיתית ואמונה. הכנס השנה נותן דגש ראוי לפנינים האדריכליות של העיר, וביניהן סיפורו הקסום של הבית הזה, ביתו של אברהם קרמיצי. כפי ששלמה ציין, בחרנו לקיים את הכנס שלא כבעבר, דווקא במפלס העליון, הוא הבית, ולא באודיטוריום, ולא בכדי. הבית הזה, עליו לדבר באריכות במושב השני של הכנס, מצוי בתהליך מרתק ומסעיר מעין כמוהו של שימור, תוך התחדשות, ועקב כאהבתי הגדולה והרבהם. עוד בחרנו שלא כבעבר, לצאת הפעם מגבולות הבית וללמוד את סיפורה של העיר מקרוב, דרך הרגליים. בצהריים אצל שני סיורים, כי אין טוב עם הרי עיניים. אני מבקשת להודות להנהלת העיר, לראש העיר ישראל זינזר, שמאמין בנו ובמורשת העיר, לסמנכ"ל התרבות רון קוגמן, שמכבד אותנו בנוכחותו, למשנה לראש העיר וליושבת הראש של הארוכה, אהבה פולה, שותפינו ברוח ובפועל, שתשתתף במושב הבא. לשותפי המלא את תכני היום החשוב הזה, ידידי דוקטור שלמה לוטן, ואחרונים, אהובים, חרוצים ומסורים, האנשים שלצידי, אגר, צפרית, ירון, משה, מאיה ופולינה, אנשי בית פניצי. אני מזמינה אתכם להיות חברי הבית, לעקוב אחר הפעילויות, להתחבר אלינו בפייסבוק, להיכנס לאתר האינטרנט החדש שעלה רק לפני 10 ימים. בשבוע הבא נקיים 2 אירועים חשובים. ביום רביעי נציין את האזכרה 48 למותו של אברהם קרמיצי בחלקת הקבר בפארק הלאומי, וכולכם מוזמנים לבוא ולקחת חלק באירוע המכבד והחשוב הזה. וביום שישי, עם הבחור הנחמד הזה, חברי, נצא לסיור מודרך באתרי המורשת הנפלאים שפזורים בפארק הלאומי, ולא כולם מכירים אותם. בחודש הבא, ב-19 לדצמבר, אנחנו נקיים מפגש, יושב כאן חברים, לציון 100 שנה לצליחת הירקון. המפגש יתקיים כאן, וגם אליו ההרשמה תהיה מסודרת, ואנחנו נפרסם את זה בקרוב. אתם מוזמנים באהבה לבוא, ליהנות מאירועים, מסיורים ומתרבות שכולה מורשת אורבנית, מורשת העיר המתגן. יום נעים וטוב לכולם.